שעברה ביעשורים פה, שהוא יצא בשנה הראשונה שלו, ברצלונה. כן, זה 6 שנים לפני. וזה לא מורה היה? בן 11. וואו. כן? בן 11, לפרוט אלו ברצלונה. טוב אורן, אז איך אתם משחקים את המשחק הראשון בליגה? סך הכל מאוד חשוב לפתוח בניצחון. קיוויתי לנצח, כי זה יכול לתת מוטיבציה להמשך, ולדעת שאנחנו הולכים לעונה סבירה, אבל זה עדיין לא אומר שום דבר. פתחנו את המשחק הראשון, ניצלנו את המצבים שהגענו, ניצחנו. מבחינתי זה כבר היסטוריה, מסתכל היום עם שלישי, קרה בשבת שלנו באשדוד, משחק קשה מאוד. נתכונן בהתאם, אני מקווה גם משם לבוא בתוצאה טובה. התחלה טובה של הליגה, משחק ראשון, לפתוח את הליגה ברגל ימין, זה טוב, משני שערים, תן לי ביטחון להמשך. מרק, מדברים עליך שאתה שחקן בדרך לביתר, זה נכון? אני לא יודע, אני לא שמעתי עוד מה שם, פעם ראשונה שאני שומע את זה. שמי, כל שחקן רוצה להגיע לטופ. אם זה בארץ, לליגת העל, אם זה בחו"ל, לליגות הכי גבוהות, ואני מקווה להגיע לזה. מה הטופ מבחינתך בארץ ומה הטופ בחו"ל? איזה קבוצה בארץ, ליגת העל, זה לא משנה איפה. בחו"ל, לא יודע, כל הליגות מתאימות. איך היה המשחק היום? פתחנו משחק טוב, שמנו גול ראשון, שמנו גול מהר, ואחר כך המשחק הלך טוב. הקבוצה השנייה קצת התפרקה ו... הלך טוב לנו. אתה קורא לזה דלפניה? אני קראתי. מי מציל? מי? לא, חשבתי ויקי. מי קרא לך דלפניה? אני. אבל זה הוא. והוא אחד מהם. והוא אחד מהם, שחקנים.